חזרנו ועכשיו שווה בדיקה, האם הפעם זה ילך חלק? מנחם הורוביץ בדק אילו טכנולוגיות חדשות יסייעו לכם להשתלט על הבגדים המקומטים, ובקיצור, גיהוץ הדור הבא. הנה. שלום לכם, אתם זוכרים את המגצים של פעם? בשביל ליישר בסך הכל קמת, היינו עמלים דקות ארוכות. מספרים לי שיש חידושים מעניינים בתחום. תישארו איתי. כן. שלום. אהלן כפיר, מה שלומך? מצוין, מה העניינים? פשוט חילה לא הצליחה. המגץ שלנו כנראה על הפנים. יש לך איזשהו מגץ ככה לעזור לי, אתה יודע, אני אצא לה פשוט. כן, מה? אל תדאג. זה המגץ השוויצרי החדש שלנו. מה זה, מנוע? זה הדוד שלו. מי? הדוד, דוד חימום. ופה יש את המכל הנשלח. כן. שכשנגמרים המים אתה פשוט שם ומחזיר אותם. והמגץ שלנו מתחבא פה. לא יופי. תקפיר, מה מיוחד במגץ הזה? דבר ראשון, לא צריך להיבהל, זה קיטור יבש, אפילו אפשר לשים את היד, שזה אתה לא יכול לעשות עם המגץ של דחייה. תיזהר עם זה. דבר נוסף, אתם רואים את הקרש המתנפח. זה קרש מתנפח ויונק. זה לא קרש גיהוץ, זה לוח מעוברר עם מפוח שעוזר לו. כשאנחנו בוחרים מגעץ עדים, חשוב לנו לבדוק את תפוקת העדים שהוא נותן לדקה ואת העוצמה שלו בבת. מגעצי הקיטור יש לנו קודם כל את המיכל שנשלף, אפשר למלא את המיכל תוך כדי גיהוץ, שזה חשוב. גם התחתית, חשוב לבדוק את התחתית שהיא קלה לניקוי, מונעת שריטות, וכמובן 200-250 גרם עדים לדקה, זה מה שצריך להיות במגעץ קיטור, כדי שנוכל לגעץ הרבה יותר מהר, בקלות. אחת הבעיות הקשות שלי זה הקיבוטים בגב, אני אף פעם לא מצליח לגייץ ככה, אתה יודע, בצורה ישירה, תמיד אני חוטף צעקות על זה שאתה יודע, יש כל מיני... כן, בשביל זה יש לנו את הכפתור הזה, תלחץ על הכפתור מלפנים. זה? בדיוק, לחיצה אחת, ושים לב, הוא שינה את הכיוון של המפוח. הוא גם מתנפח. והוא נותן לנו את הצורה של החולצה. תרים את המגעץ, והוא שוב מתנפח, ופשוט תעשה קדימה. יש לנו תחתית הטפלון, שאנחנו פשוט מלבישים אותה על המגעץ, ובעצם זה שומר על המגעץ ושומר על הבגד. שלא ישרף. שלא ישרף. דבר כזה, איך אתה מגעץ, מנחם? אני בדרך כלל... אתה לא יכול לגעץ אותו. אם אני מגעץ אותו, פשוט נשרף. בדיוק. אצלנו אתה יכול להשאיר את המגעץ ולא יקרה כלום, כל אותה עם המגן טפלון. הקיטור כל כך טוב, שאפילו כשהוא תלוי, אני יכול בשנייה אחת, והוא מגועץ. רוב הלקוחות הולכים על האופציה היותר זולה, שזה מגעצי העדים. טווח המחירים במגעצי עדים נעים מ-300 שקלים עד 800 שקלים, ובמגעצי קיטור המחירים מתחילים בסביבות ה-700 שקלים, ויכולים להגיע גם ל-2,500 שקלים. כמה עולה הצעצוע הזה? זה דגם שנקרא S5, זה הדגם שאנחנו מוכרים היום ב-7,656. שיטות הגיוס שקיימות היום בכל המכבסות בארץ הם דוודים שהם מחממים קיטור ושולחן גיוץ בכל מיני גדלים, בכל מיני אופנים, בכל מיני מחירים, אבל הרעיון הוא שעומד בן אדם ומגעץ את החולצה, כפי שהדסה מגעצת את זה במקום. כמה עולה מה שהדסה עושה? 6.5 שקלים לחולצה. כן. לא משנה אם זה עם שרוול ארוך, שרוול קצר. לא. לעומת זאת, יש לנו עוד גיוץ מוקפד. השיטה המתוחכמת הזאת היא מתגייצת על גבי בובה מיוחדת, שזה רובוט. אנשים שטסים לחוץ לארץ יעדיפו לקבל את החולצות שלהם מקופלות. אז אנחנו הוספנו מאחז צווארון מקרטון, לוח קרטון שיחזיק את החולצה. ממש כאילו שהוא קנה אותה בחנות. כן. מה שמיוחד בגיוץ של הרובוט זה זמן החוזק שהיא תחזיק עליך. זאת אומרת, בגיוץ ידני, אחרי 3 שעות אתה כבר תראה קצת יותר מקומט. החולצות האלה יחזיקו מעמד עד סוף היום. 9 שקלים. ואם אני רוצה את התחכום הזה? 10.5 שקלים, כי אחרי הגיוץ מישהו עומד ומקפל את זה בצורה מדויקת. אני רוצה להיכנס לכם למשפחתיות שלכם, למה אתה מגייצת לבד? אני לא. אני לא מגייצת, זה משהו שאני לא עושה. פשוט לא עושה, זה שעה, שעתיים בשבוע, אני לא מעוניינת. אני מעדיפה לשלם. אין שום סיכוי שאני בא ומביא לך מגעץ הביתה, ואת אומרת... הוא לא עובד. המגעץ שלי לא עובד. הוא לא עובד בכלל? לא. אני אלבש מקומט ואני לא אגייץ. את מבשלת? המון.
כלומר, את כן עושה משהו בבית, זה לא שיחשבו שאת לא... לחלוטין, רק פה זה נגמר, זהו, זה הקו שלי. אני נורא נחמדה, אבל אני לא מגייצת. אם פעם היינו רואים יותר עוזרות בית קלאסיות שהיו באות לנקות את הבית, היום אנחנו רואים קטגוריה מאוד ספציפית שמתמחה רק במגייצות שבאות אליך הביתה ונותנות לך שירותי גיוץ וכביסה. הסכום שהמגייצות בדרך כלל לוקחות נע בין 40 ל-50 שקלים לשעה, לא כולל נסיעות. דור מפונק. לא דור מפונק, דור שעובד מאוד קשה. גם אנשים היום יוצאות בבוקר מוקדם, וזמן גיוץ זה הרבה זמן. חברים יקרים, המגצים הפשוטים והזולים עדיין כאן ובהחלט עושים את העבודה. אתם רוצים להתפנק, מגעץ מתוחכם או אפילו סוגים שונים של גיוץ בשלל מחיר. עד כאן תוכנית חיסכון לערב. תודה לאפרת נגר יהודה שתרגמה לשפת הסימנים. אתם מוזמנים לשלוח לנו במייל סיפורים, תלונות והצעות. מיד המהדורה המרכזית עם יונית לוי, שיהיה סוף שבוע נפלא. להתראות.